הליכה ברחבה, היון חסידי בפרשת השבוע מפי הרב נחמיה רענן, ראש ישיבת הבקעה שדמות נריה. שלום, פרשת השבוע פרשת קרח עוסקת במחלוקת של קרח ועדתו כנגד משה ואהרון. במסגרת הקבוצה של החולקים היו גם 250 איש נשיאי עדה, קריאי מועד אנשי שם, שבהמשך הצטוו על ידי הקדוש ברוך הוא להביא 250 מחטות עם קטורת, וזה בעצם היה המבחן שלהם, ובאמת, מהלך הבאת הקטורת, יצאה אש מהשמיים ושרפה אותם. אחרי שנשרפו אותם, אותם 250 איש נשיאי עדה, מופיעים הפסוקים הבאים בפרק י"ז: "וידבר אדוני אל משה לאמור, אמור אל אלעזר בן אהרון הכהן, וירם את המחטות מבין השרפה, ואת האש זרי הלאה כי קדשו, את מחטות החטאים האלה בנפשותם, ועשו אותם ריקועי פחים ציפוי למזבח, כי הקריבום לפני אדוני ויקדשו, ויהי לאות לבני ישראל". וייקח אל עזר הכהן את המחטות, את מחטות הנחוש שהקריבו השרופים, וירקום ציפוי למזבח. יש פה ציווי מאוד מאוד מפתיע, שלקחת את אותם מחטות, מחטות שמבטאים את המרד, את המרד במשה ואהרון, את המרד בהשם, ולהפוך אותם להיות ציפוי למזבח, שזה דבר מדהים. השם משמואל, אדמו מסוחצ'וב, רבי שמואל מסוחצ'וב, בשנת תרש"ד, שואל, איך נעשה מעבירה מצווה? איך אפשר להבין את הדבר הזה, שלוקחים את ה... את המחטות הללו שמבטאות את ההתמרדות והתקוממות כנגד ההנהגה של משה רבנו ואהרן הכהן ואותם לקחת ולהפוך אותם להיות חלק מהמזבח. כדי להבין את הדבר הזה קודם כל צריך לחזור אחורה ולשים לב לכך שבתוך קבוצת החולקים על משה ועל אהרן בעצם היו אה, מפלגות שונות שהתאגדו יחד, קורח ועדתו זה לא בדיוק אותו דבר בתוך העדה הזאת של קורח יש כמה קבוצות משנה. אז בפסוק שפותח את הפרשה נאמר ויקח קורח בניצר בן יצהר בן קעד בן לוי ודתן ואבירן בני אליה ואון בן בני ראובן ויקומו לפני משה ואנשים בני ישראל חמישים ומאתיים נשיאי דק מועד אנשי שם ויקהלו וכולי. הנציב, נציב מוולוז'ין בספרו עמק דבר עומד על נקודה מאוד מאוד מפתיעה שהפסוק מתחיל, הסיפור פותח בביטוי ויקח קורח ולכאורה המשך זה קורח ודתן ואבירן ואון בן פלת ואחרי זה 250 איש, ובאמת פסוק ג' ויקהלו. היה צריך להיות ויקחו, נקודותיים, קורח, דתן ואבירן, און בן פלט, 250, ויקהלו. למה ויקח קורח? מסביר הנציב שקורח הוא זה שלקח. זאת אומרת, היו פה בעצם שתי קבוצות שלא היו יכולות להתאגד יחד בינם לבין עצמם. קבוצה אחת זה דתן ואבירן ואון בן פלט, שהם אנשים הקלים שבחבורה. הם, כן, דתנו אבירן, אנשים, אבירם, זה כבר פגשנו אותם בהקשרים אחרים בתורה, שהם היו אנשים באמת שהיו בשולי, בשולי העדה, בשולי החברה. מצד שני, הייתה קבוצה אחרת של 250 איש. 250 איש, נשיאי עדה, קריאי מועד, אנשי שם, אנשים בעלי מעמד מיוחד. וקורח, שהוא מצד אחד היה בעל מעמד ומיוחס, מצד שני היה לו מטרות ומגמות פלגניות. הוא זה שהוא לקח, וייקח קורח בעצם, הלקיחה הייתה של קורח, קורח בעצם ייחד כל ה... את שתי הקבוצות האלה. בכל מקרה, חשוב לשים לב שיש פה שתי קבוצות נפרדות, שקורח מאגד אותן, וכל אחת מהן גם יש לה מגמות שונות. דתן או המגמה שלהם היא מגמה פלגנית. 250 איש יכול להיות שהמגמה שלהם הייתה מגמה יותר אה, קדושה, אולי, ובאמת גם בעונש אפשר לראות את ההבדל בין העונש של דתן ואבירן, וקורח ומשפחתו, לעומת 250 איש, קורח ודתן ואבירן ומשפחותיהם הם נבלעים באדמה כביטוי לכך שהם לא שווים אפילו להיות מעל האדמה, המקום שלהם מתחת לאדמה, זה מבטא את המעלה, את הערך שלהם, לעומת זאת 250 איש זוכים למיטה קדושה, למיטה של אש שיוצאת מהשמיים ושורפת אותם, מזכיר לנו את, ה את המוות של נדב ואביהו, בניו של אהרון, שזה מיתה אה, קדושה ומיוחדת, גם שם זה היה קשור אה, לקטורת. כלומר יש לנו בעצם 250 איש, אנשים, כנראה אנשי מעלה, אנשים קדושים, שחוטאים בחטא חמור ונענשים בחומרה, אבל עדיין אי אפשר להשוות אותם לקבוצה של דתן ואבירן, ואון בן פלט וקורח, הפלגנים. בכל זאת, עדיין זה לא נותן מענה לשאלה שהשם משמואל שואל, בסדר שהם אנשים קדושים, אבל בסוף יש פה ביטוי של חטא חמור מאוד, והעונש הוא עונש קשה. וכמו שאמר השם ישמואל, איך נעשה מעבירה מצווה? איך יכול להיות שהמחטות הללו שמבטאות את העבירה ואת המרד כנגד ההנהגה בעקבות משה רבנו, כן? איך יכול להיות שהמחטות האלה הופכות להיות חלק מהמזבח? זה לא סתם לעשות איזה זכר מחוץ למשכן, במקום מרכזי, שהיו אנשים שחטאו והזיכרון הוא דרך המחטות. להפוך אותם להיות חלק מכלי של המקדש, כלי מרכזי של המקדש, מהמזבח, זה דבר שבאמת באמת אה, מפתיע מאוד. השם ישמואל עונה אה, על השאלה הזאת, מנסה להסביר את הדבר, והוא כותב כך, ונראה, דין יש להבין למה היה ניסיון במחטות של נחושת ולא בשל זהב, כן? וכדי להסביר את הדבר, השם ישמואל שואל שאלה נוספת, באמת למה השם מצווה ש-250 איש ייקחו דווקא מחטות של נחושת? הרי בדרך כלל, המחטות הן מחטות של זהב. שהרי לא מצינו קטורת קרבה אלא במזבח הזהב, או במחתה של זהב, לפני ולפנים יום הכיפורים, ואפילו המחתה של הגחלים שבכל יום מכניסים על המזבח הפנימי, נמי הייתה בשל זהב. ומשנה שלמה שאני בסדר יומה, בכל יום היה חוטא בשל כסף ומהרה בתוך של זהב, והיום חוטא בשל זהב ובה היה מכניס. ובוודאי היו צריכים להידמות בכל מה דאפשר. כלומר, באמת זאת שאלה נוספת, שאלה קשה. למה... הציווי הוא להביא מחטות נחושת, הרי הקטורת תמיד היא בזהב, גם במזבח הזהב וגם במחטות של זהב, אז למה דווקא בנחושת? מסביר השם משמואל, ונראה, דהנה ממרות המתכות, זהב רומז ליראה, כסף לאהבה, ונחושת להיות תקיף בדעתו, אז כאן אמר, וכמו שכתוב, ואני נתת, נתתיך היום, ולחומות נחושת, כשהוא בתמורה, כלומר כאשר זה בקלקול, אותה נחישות, הוא עז פנים, כמו שכתוב, הוא מצחך נחושה. כלומר, הנחושת מבטאת נחישות, מבטאת עזות. הכסף זה הבחינה של האהבה, הזהב זה הבחינה של היראה. כן, אני אסביר לדבר, בגלל שהמתכת המקבילה ללבן זה הכסף, והמקבילה לאדום זה הזהב. לכן הזהב הוא הדין האדום, והכסף הוא הלבן, הוא ביטוי של הבחינה של, של אהבה. אפשר גם לומר שכסף בשביל uh, כיסופים, כן, uh, נחשוף נחשפת, כמו יש פה איזה כיסופים בכסף, ולכן הוא קשור לאהבה. בכל מקרה, המתכת השלישית היא הנחושת. הנחושת היא ביטוי של עזות, של נחישות, מצחך נחושה. Uh, והנה, אני קורא את ההמשך, הדת קורח שרצו להקריב לפני השם, הפך הארון שהיה בוש נקרב למזבח, והפך הבושה הוא עזות פנים. ומכל מקום כשהיא בקדושה, הנה ממידה טובה להיות אז כאן המהר. ולא עוד, אלא שנראה שהיא טובה שבמידות. שבמדרש, זהב וכסף ונחושת הם אברהם, יצחק ויעקב, וידוע שיעקב הוא הבחור שבאבות כבמדרש. כלומר, הנחושת היא ביטוי אולי למתכת הכי חשובה והכי יקרה, וכמו שהמדרש מקביל בין שלושת המתכות לבין שלושת האבות, אז בעצם המתכת השלישית הנחושת מכוונת כנגד מידתו של יעקב אבינו, וידוע שיעקב אבינו הוא בכיר שבאבות, ובמובן הזה הנחושת היא המתכת הכי חשובה, בגלל שהכל הכל תלוי בנחישות ובעזות. בהמשך אומר השם ישמואל, שביקשו, ועל כן הדת קורח, שביקשו לשרת לפני המלך הכבוד, היא מידת הנחושת, מידתו של יעקב, ועל כן לא יהיו המחטות שנחושת נחושת להורות על עניינם, אלא שהפריזו על המידה. כלומר, בציווי, לרדד את אותה מחטות ולהפוך אותם להיות חלק מהמזבח, יש ביטוי לחשיבות הגדולה של המידה הזאת של העזות. אז אמנם אצלם, אצל אותם אצל 250 איש, אותה עזות, אותו כך של עזות, בעצם יצא משליטה והגיע למקומות בעייתיים ולכן הם נענשו, ולכן צריך גם כן לרדד את המחטות ולשנות את הצורה שלהם, כי באופן שבו זה נעשה על ידי 250 איש, זו בעיה מאוד מאוד קשה וחמורה. מצד שני, אותו כוח, אותו יסוד של הנחישות, של הנחושת, הוא דבר שחייב להיות חלק מעבודת השם. את הדבר הזה, את היסוד הזה, מצרפים למזבח, ודווקא למזבח. אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה, דיברנו על זה בחסידות לפרשת צו. יש משהו חשוב והכרחי וחיוני, שיהיה חלק מעבודת השם, וזה הנחישות והבעירה התמידית, ואת הדבר הזה אנחנו רוצים לקחת 250 איש, כמובן, בלי הביטוי השלילי של הדבר הזה. אולי הדבר יכול להיות גם מדויק מתוך הפסוקים, קראנו קודם את הפסוקים של הציווי, לרדה את המחטות ולצפו איתם את המזבח, וכתוב שם כך: את מחטות החטאים האלה בנפשותם, ועשו אותם ריקועי פחים ציפוי למזבח, כי יקריבום לפני השם ויקדשו, ויהיו לאות לבני ישראל. אפשר אולי להבין שיש פה באמת שתי, שני עניינים, שני נושאים בציווי הזה. לרדד את אותם מחטות ולעשות אותם ריקועי פחים ציפוי למזבח. כי הקריבום לפני השם ויקדשו. יש פה צעד שההתקרבות שלהם והנחישות שלהם והרצון שלהם להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהקטיר את הקטורת וכן להיכנס לפני ולפנים. יש בזה משהו, ויקדשו. ופעמיים כתוב שם הפסוקים, הביטוי הזה של הקדושה. יש פה צעד של קדושה, לא באופן שבו זה בא לידי ביטוי, אבל בעצם הכוח והרצון והנחישות וחוסר הפחד, העזות הזאת. והנכונות אפילו למסור את הנפש ולהסתכן בשביל קרבת אלוקים, זה דבר שאותו אנחנו רוצים לקחת. ויהיו לאות לבני ישראל, מצד שני ברור שהדבר הזה גם כן לאות לבני ישראל, לזכור שאותו כוח, שאותה עזות, שאותה נחישות, אומנם היא הכרחית וחשובה וחיונית מאוד לעולם של עבודת השם, אבל ויהיו לאות לבני ישראל, לזכור שהדברים צריכים להיות דווקא כאשר זה בתוך המסגרות הראויות והמקובלות ומתוך שלום ולא מתוך מחלוקת ומתוך הסכמה ועל פי צו השם, על פי האופן שבו הקדוש ברוך הוא מצווה באמת לעבוד אותו, אבל הנחישות עצמה חשובה וגם כמובן להזכיר את הגבולות שלה. הדברים נכונים תמיד, בכל תקופה, בכל דור, הנחישות בעבודת השם, אבל במיוחד בתקופה שבה באמת יש אתגרים שדורשים מאיתנו עזות דקדושה, להיות עזים, להיות נחושים בקדושה ובנקודה מאוד עמוקה של עדינות פנימית של ישראל שהם ביישנים. ויחמאים גם לחסדים, אבל דווקא המציאות המאתגרת דורשת מאיתנו לגלות יותר את כוח הנחישות, באמת לקחת את אותו, את אותה נקודה יסודית של 250 איש, ואותה באמת לעשות בקדושה, לא עז פנים חלילה, אבל להיות עז כנמר, לעשות את עצון אביך שבשמיים. שבת שלום ובשורות טובות.